crap. Oh crap. Yeah. First blood. Tastes like victory. We're inside the next room. יש משהו שהם לא שותים את הגילי חבר'ה If you האלה? spot him.
Stuff sucks. שלום. הלו? אהלן. רוצים לשחק? כן אפשר, אבל לי התחלנו משחק שנסיים אותו ונסתרף. יאללה. אמרו אותך אותי באוריג'ין, אז רק להיכנס ללובי. מה השם שלך באוריג'ין? ברכן, תודה רבה. שר מקף תחתון ברכן. ברכן? אין לך אותי? אביב... לא. בוא אני אוסיף איתך על זה רייז. שיש לי אותך, אתה יודע? אני יותר שיש לי אותך. לא יודע, אני לא מצאתי, בוא נראה איך ש... רגע. אין לי אותך, לא, שלחתי אין לך. לך מוזר. זה ש... שנייה, אתה משחק איתי. יש לנו אנשים, תיזהר. אני רצתי לך אחי. בוא אליי, בוא אליי. וואו, זה היה בולשיט, מה שאנחנו עכשיו. אפשר לא יורים בי איפה שאני יורים בן אדם אחד, אז אני מתחיל לראות בי. אתה שתק עוד פעם. וואלה, לא מראה ששלחת לי. מה שלחתי לך? לא אתה. סתם עוד אחד. אז תשלח תשמע. לי אתה. אותו דבר. כן, שור לך. איך השם? איך אמרת? כמו בדיסקרון? ולרינה 217, כן. סבבה. שלחתי אותך. מכה למעלה, מכה למטה, מדיטציה ואורייתא, אצלנו קיבלת מה נתת, אמנות המלחמה שמקדש את המילה כמו את החרב, יגעת מצאת, תאמין. שומע את הרוח שורקת דרך העצים, מה, נעשה רנק? רואה את איזה האמת רנק עוברת אתם? דרך הריצים. משחקנו ביחד, מזה קצת שאין לך סמוראי, אלה החיים, אנחנו נשמות שמחפשות את התדרים הנכונים, וכולנו תלמידים, הכל זה שיעורים. מכה קדימה, מכה אחורה, מניאק מי יסתום את הג'ור. שאני עצמי יש לכם חרב רגע. לראות אפור, בעיה עם גולת זה? התפאורה במטאפורה. מתקשרים עולמות עליונים, דרך מילים שחוצבות את דרכן מהסלע. כשהבריאה מתקשרת עם התודעה שלי, מראה לי את פניה אז אני מראה לה את פניי. עדיין קם בבוקר ואומר מודה אני, כולם אחריי. ואומר לעצמי אתה תלמיד, אתה סמוראי. גם אם הבאתי בחידם ודמעות, נראה לי הלך, חכה שנייה. אני פה. השחזתי חרב אלף לילות, אין בי שום ספק, אין אולי. הלו, כן. מה קרה? למה זה התחיל משחק? לא יודע. אנחנו בלובי, מחכים לך. אני רוצה לראות שאני לא ברנק, אני אצא. כנס אליי, כנס אלינו. הכל לפי תורת הסמוראי, הכל אצלי מעצם נעוריי, הכל אצלי בראש חפרת בור עמוק עמוק ולא נתן לחלומות להיגמר, נשאר רק להודות לרוח מעליי, רוצה להאמין שאני ראוי אני זכאי, שווה בין שווים מן מעליי ומתחתיי, עדיין לא הפכתי מוזיקאי פוליטיקאי, דם חריף בעורקיי, יש לי מנטור מרוקאי.
ואתה נשנה את העולם. בלילות אני מרחב בין הגגות ונעלם. תעשו לי טובה, אני שולח לכם קישור לא עליתי כיתות, פיתחתי שיטות, זרקתי פרטי. בדינה, קצרתי בשמחה, קיבלתי עידו למלאכה, וואלה, ברקה מן תעשו הלאה, לסטרים שלי, תגידו דפקתי בתורת המלחמה, הנשמה שלי בוערת והנפש שלי חיה. היום אני פותח את הפה ואז חותך עם המילים שלי וואט. בצומת הקרבות אני עובר בין עולמות, תמיד בעומק המצולות אני מגשים את החלומות. אם נראה את היקום כי הידיים מושטות, נתפוצץ כאילו מחלקות 72 בתולות. גם אם הבאתי בחידה ודמעות, השחזתי חרב אלף לילות, אין בי שום ספק, אין אולי, אני עדיין אש יוקדת, עדיין שנייה נכנס רגע. זה ב-2K 60 FPS, אז תורידו טיפה אם כבד לכם על האינטרנט. ואנחנו גם כאלה קצת. שנים שהתאמנו בלראות את המילים הכי יש לך רק 9 ווינים? זה לא אתה בעצם. זה כן. Come find me. לא, אני לא משחק לאפן הרבה. אני משחק רייף. Ready up. מהר על אוטומט, רק כדי לומר אותן לאט, רק כדי לומר שיחק אחר כך אם אתה רוצה. אין מילים שיחק סתם. לי. לא, אין לי בעיה. בור נשמה של בן אדם ביחד מילה. אז דווקא כי הגענו לאן איפה נחת? שרצינו, נמשיך להתייצב להימורים. נפרס לנו את הדרך ונתחיל לזי, אני רק דם. אפשר פה, אפשר שם. על התוצאה, נסמוך על אפשר השיטה, נלך כדי לחזור כמו כאן הבניינים האלה. הילד שברח מהמגרע, דקה נבא. דקה זה הרבה זמן. I need it. יש כאן... זה לא שם, זה רגע. הכל לא בסדר. וואו, קדם אנחנו נצחיף, אז סתם משהו. אין לי שילד עדיין, אין מה להילחם. שם. מבחינתי אפשר לעשות בלאגן. גם מבחינתי. יאללה. טוב, בטוח יש בעיר איפשהו, בוא נתקדם, לאיפה זה יביא אותנו. בואו, אני בעד שנחכה טיפה שיתחילו הקרבות ואנחנו פשוט third party נראה מרחוק וניכנס. אז תמיד ככה, כי אם אנחנו נתחיל, אנחנו ניתקע הופה, עכשיו יש שם אוקטיין ואוקטיין. לא יודע מה כל השאר, רק יודע שהם קופצים לו בפתע שלו. על הגג.
נלחמים, יאללה, רק באת. פה מולי פה. רגע, רגע. תיקח את זה. יש שם 2. Flatline here. אני אקח לך את האבי, אמא. הופ, באים אלינו. חכו תזהרו שם, אני... מביאים אותנו משם. 30 שבורה. כן, תחכו, יש כאן 3 סקודים לפחות, אז תחכו שנייה. פה הרייס רצה. מאחור, גם מאחור, שבור, עוד אחד שבור. אז בואו נעלה למעלה, תעלו למעלה. שנייה. בואו אליי, דחוף. אני מתקדם אליך, רק חכה, תסדר. אחד בנוק, אני חייב לנוק, חכה. אני איפה. 2 בנוק. Whole squad taken out. כל הסקוד מת. Like what I see. יש כאן, שומע את השאיר. לא מאמין, הוא התחבא פה למעלה. הרייס חלשה. הרעיף יש לה גולד. פצוצה. לא, אחי. תרים אותי, עזוב אותו, תרים אותי. אין יש צ'י. אנשים. Thanks for having me back. זה טיפה את הפורטל. One sec. מי עבר בפורטל, אתה? אני פעם אחת, השאלה אם ההוא עבר גם. בר, דבר אליי. בוא, אני רק צריך את הנוקים. אתה מפנש לי את הנוקים, יופי, תפנש. היי, היא פה בנית שלי. אני בא. זה קסריפר, הכלב. Me now. Pony up. חכה. זה הוא הרעיף? אוקיי. אני אקח את הפורטל. שמה הילים. איפה היא? פה בפנים. one shot, 82 לבן. תודה רבה. רז. Looking out. Reloading. Pick up my squad mate's banner. לא עושה לך לוט. Taking a minute. Copy. שתית אותו, אה? לא, אבל אני חושב את האמת, חוץ מבאדי שלי לא היה לו כלום. כלום טוב. אני לקחתי ממנו את ה... כוון כפול 3. בוא אחורה, יש לי אולט. אין לי שילדים, צריך שילדים. יש לי רק 6. שיל? הכל טוב. הופה, אחד שבור, אחד בנוק. פה. אחי. איפה עלה לי זה? אני תקוע. שכן עליי, סיים אותי. עושה לי לא... שנייה, אני איתך אחי. לקח לך את הגולדן בטח. כן. ריסקי פרז, אני מנהל. אני לא הצלחתי לפגוע כלום. אתה רוצה זרת? לא, בסדר.
בואו נראה איך אנחנו מפסידים את הנקודות האלה עכשיו. I've earned my stripes. טוב, אחרי המשחק הזה אני אלך לאיזה 10 דקות להתקלח ואני חוזר. אם אתם לא תלכו לישון, נמשיך. אין בעיה. Introducing your champion. בדקתם את הסטרים? הסתכלתם קצת? פתחתם עיניים? מה זה פתח ממני? הסתכלתי, אבל שום מהדברים האלה מורידים ל-PS משמעותית. לך? בדרך כלל, כאילו, ביוטיוב כן, בטוויץ' לא. מהיוטיוב, מהטלפון. Hold on tight. לא, אני הסתכלתי מהמחשב. ברגע שהתחיל המשחק סגרתי. ראיתי את זה. אין מצב יש לך שאתה מריץ ככה סטרימים לראות ככה גבוהה. יש לי גבוהה בלי להגיד. רייזן 7 3800X. כרטיס מסך 2080 Ti. אינטרנט של Unlimited 800 העלה, 800 הורדה, לא אין לי כלום. רק ב-2020. היי. אני בא. אני יכול לדעת לך, בסדר. אני מת. אני נשק. הם יעשו עליי פוש עכשיו. רוצים Got the אותי, כן, positional רוצים אותך. advantage. כן, אין לי כלום. תנסה לעלות למעלה. אני בדרך. כן, אני באמת התחלתי לפס פעמים. מה זה שלח לי? לא הבנתי. הוא עושה סטרים. Thank you. That would come in. אתה סרט אותי, הוא לא פה, נכון? הוא אמר הוא חוזר עוד 10 דקות, לא יודע. תזמין אותי. אבל אני לא יכול. Merci. מראה של פול פארטי, אני לא יכול לזמן אותך. או להיכנס אליך. רגע, בוא נראה. Donna Moya. תגיד לי, אם לא אני אצא, למה? לא, עשיתי אקספט, לא עושה שום דבר. רוצה להיכנס אליי? אני גם בכלל לא אתן. לא עשיתי רסט. אוקיי, סבבה. אוקיי, נכנס. Got a hop up here. Joke. Peacekeeper. מה יש עולם? זה לא עובד.
טוב, אני אנסה רגע לצאת למחשב. אין בעיה. רנק או רגיל? זה כבר לא משתנה. שת הכל, באסה אחי, תאמין, זה לא יאמן השדר כאן. לא, זה לא כבר באסה. אחי, משחק ראשון שלנו ניצחנו, לא? זה משחק ראשון. כן. משחק ראשון שלנו ניצחנו כל השאר, הפסדנו נקודות, איזה חרא זה. וואלה, כן. כבר העייפות מתחילה לדבר. תמיד גם רואים את המורה, כי אנחנו באמצע המשחק הראשון אמרנו יאללה נגיע למענו את הרנקים, זה, ניצחון, זה, עכשיו כבר אתה לא בא באותו הגישה, נכון? לא, מה זה באותו גישה? אני באותו גישת משחק, אבל... לא, ברור, אתה לא משחק במרץ כמו במשחק הראשון. לדיימונד 3 אתה כבר לא תגיע לדיימונד 3 היום. אני לא בטוח לא. לא נורא. שטויות שזה הצרות שלי.
השטייק? לא, אוקיי. איזה FPS מספר. מה זה עכשיו הבלגים האלה? שזה יורים עלינו כל הבנות האלה? וואלה אין לי מושג. בבקשה שזה יפסיק אחרינו. לא יודע, המשחק זז לי. נגיד. תעשה שנייה על טאב, תעשה רפרש לדקסטופ, אני לא יודע מה זה לך. עשיתי, לא יודע. בוא, אתה רוצה את ה... זרקתי לייט מגלבל 2. אתה לא רוצה? צריך, הוא הולך אליהם. הוא פורץ אותם. אני... רוצה לעזור, מה אני יכול לעשות? behind us. איפה אחי? אני רואה. שבורה. אחי הוא לואו. אני יודע שהוא לא עכשיו, אחרי זה ש... Do not push alone, bro. I need choke, yes, thank you. אני צריך אני פה. המשחק יפסיק לרוץ לי על 90 FPS. be careful. פרד אותו. הוא פרדטור? כן. אני רואה. אחד נוק. תגן עליי. מה תגן? אני בלי חיים. בוא קח. Yo, what's good, happy guy? one second. Couldn't get dressed again. אחי אני 5 כלים. נייס. כאילו 3 או 2, גם טוב. אני כבר פלוס 2. one second, I will make portal for you. Yeah. איך לעשות לו? כן, אני בא איתך. אני מניח שנחזור לשם. לא בסדר, שלא הרגו אותך פתאום שם לבד. אני אגזיר לך שיהיה לך סקוד עליך עכשיו. אחי, אני לא שמתי לב, אני עם אמלוק הכל סגול. יש לך שוטגן אמו? כן, קח. אוי, נפחדתי על הפורטל. יש פה מליאנט על... I think I heard someone, not sure. אני חושב שאני משחק הראש שיכול לעשות משהו.
משנה מה אני אעשה, זה לא יורד. אתה לוגי? FPS דרופ. באסה. כן. אנחנו בזון, ויש לנו לוט טוב. מכל הפייט הזה לפחות לי. וואלה כן. היה אינטנסיבי, באמת. אבל וואלה, לא התמקדו בי. כאילו הייתי לא HP, הייתי בסוף איזה כמה 20 HP, אבל עם כמות סקואדים, הלך טוב. סיימתם? מה אחי? 11, טופ 11, אז סיימנו. סבבה. יאללה נו. כמה קילים אתה? 2. באסיסטים? 1. אני עוד 2, אנחנו נשחק כאן. וואו, פירקתי את הצורה. גם לי. So sit back and let's get into it. בוא נזמין. Kicking off our list today is none other than Joey Salads. stop Now, if reporting. you're new to YouTube or Twitch or these videos, you may not know Joey, but כן, אני Joey בפורטל. has a history. Now, איפה if הוא? you do know Joey, נכון מאחורינו. you probably know him from H3 over the years, but he has since branched out to do his own thing. He can't do his own thing on Twitch anymore, though, because he was hit with a permaban What a squad? couple years ago due כן, to זה סקואד אחר. self-harm when he had his buddy pepper spray him in the park while he Two was squad, be streaming. careful. This ban was actually somewhat controversial because the H3 podcast, which is also streamed on Twitch, One knock. showed the pepper spray clip in its entirety, and they weren't punished for it at all. So, if you know about this situation, and there's no getting around how insanely sexual her content actually is, and it's actually I know it. what got her banned a couple of times. The most recent time, Golden Shield. she was banned for actually, well, it was a little strange. Like many cosplayers, Amaranth has a Patreon where people can donate and receive exclusive picture sets. Well, Twitch apparently looked into her Patreon and found that her content was too inappropriate, so they hit her with a 7-day ban on the platform. This was definitely an interesting case because it's one of the few instances where a Twitch streamer was banned because of something they did on a different website. Nevertheless, the ban wore off and she is back to streaming on the regular. This month's giveaways for a brand new play up is Destiny. Destiny has been, Wait on. not the game, has been through quite a bit לא מרפז. when it comes to bans. Did any of you remember the story from a year or two ago when PUBG was first on the rise and there was a prominent streamer who was banned because he encountered a glitch? Guess what? That was Destiny. While playing PUBG back when it was in its buggiest state, he encountered a glitch and then got banned from the game because the dev said he was exploiting on stream, even though it was extremely obvious that he didn't encounter the glitch on באים ממנו, לא? his זה הוא בא אליי. That was his הוא PUBG שחור, ban, שחור. not his Twitch ban. כאילו, Early שיט, זה נכון, זה 2018, נכון. Destiny was hit with the אין Twitch לך ban. במקרה פה, נכון? He was never given a concrete Yes. reason as to why. In a YouTube מתי נפתח video, לנו he זה stated פרנק? that he was suspicious that it was either because he called someone the F word on stream or because he made a remark about shooting Cubans swimming over to the US, which obviously that would So, probably do it right there, buddy. Despite the bans, Destiny is still active on YouTube and has since been unbanned on Twitch and is back to streaming. Next up is Sin Bear. Up, Now, up, up, Sin squad. has been in the middle of a few drama storms over the last few squad. years and has been banned multiple times. Perhaps the biggest controversy she's been part of זה אתה לבד, תחזור אחורה, תעשה פייס החוצה. אני לא יכול. that she thought depression was the stupidest thing in the world, and she proceeded to talk down to people with mental health problems. Now, she continued to stream after that, and she ended up getting hit with multiple suspensions on Twitch for sexual content and nip slips. However, in 2018, איזה she אמבוש. joked that she would show her boobs Come on. if someone donated $1 million, and אחי, come on. getting a יש שם 3 סקואדים, 3-day תיזהר. ban for that joke as well. Now, I don't agree with the stuff she said in the past, but I also think this ban
was a little uncalled for. I mean, there are plenty of high-profile streamers doing way, way worse than making boob jokes on Twitch, but I'll let you guys decide. Raise your hand if you remember Zoe Berger. Anybody remember Zoe? She was extremely popular in 2017 on YouTube and Twitch, but quickly fell, well, out of relevancy in at least that area. She's gone on to do other things, though. She's still around, and she'll pop up every once in a while, but all her plans of creating an amazing esports org and changing the game seem to have fallen through. Anyway, Zoe has always been known for her very, very promiscuous content, I guess you could say, and she knows it. In fact, that's what got her banned on Twitch and even got her suspended on YouTube a couple times. Twitch has rules in place. They say streamers can't wear too little clothing while you're live, and your content can't be too focused on the sexuality. Well, Zoe didn't care about that at all, either of those things, because she would wear next to nothing on stream and then twerk in celebration of victories. Does anybody remember her Call of Duty twerking streams? Now, I'm not saying you can't do that stuff if that's what you want to do. She owns it. That's what she does. You can do whatever you want. But if you're breaking Twitch's rules and TOS, you can't be surprised when they bring the hammer down on you. Cracking into the top 5, you Smash players probably know all about Mango. Mango is widely considered to be one of the best Super Smash Bros. Melee players of all time, having been ranked in the top 5 for more than 6 years in a row. Now, Mango is known for being a pretty big personality. In the last couple years, he has been growing his Twitch channel alongside still dominating in Melee. But in January of this year, his progress took a brief halt when he was given a 7-day suspension on Twitch because he actually passed out drunk. The night prior, he'd been having some drinks and playing games on stream. Many streamers do this, but he got all the way to the point where he passed out while he was live, which violated Twitch rules about dangerous alcohol consumption on the platform. Thankfully, all is back to normal, and Mango is not only back to streaming, but he's also back to winning majors in Smash. So the world is right again. At number 4, Rice Gum. Now, Rice Gum has had a very, very interesting last few years. Obviously, everyone knows him for his diss tracks, as he was one of the people who initially popularized them on YouTube. But over the last couple years, he has been more associated with FaZe Clan and with various online scams. However, many people don't know that Rice Gum has been banned on Twitch multiple times. Back in 2016, Gum pulled out a fancy BB gun to show on his stream, but due to Twitch's strict rules about firearms and weapons on their platform, he was given a permaban. A couple years later, but in February of 2018, he was banned again, this time for less clear reasons. And the main reason people point to this is that he had been talking about another streamer named Ice Poseidon, who had recently been banned, and Twitch had a policy regarding talking about banned streamers. Some other theories suggested he had been view-botting, so Twitch gave him the boot. Regardless of what the reason was at that time, Rice Gum was back once again and actively streaming on Twitch. I'm not sure what Twitch's thoughts are on Rice, but given his track record, I don't really think I like him that much. At number 3, really good start in H1's Twitch channel and his YouTube channel due to hackers. Then his Fortnite account got banned a couple times, and then he got a 30-day Twitch suspension for accidentally using a racial slur on stream. Although this was somewhat controversial because according to his statement afterwards, he was not using the slur at all. Nevertheless, Tfue has been no stranger to bans, and he's definitely deserving of the number 2 spot. And that's not even getting into the drama that he's into right now. If you're enjoying the content, make sure to drop a like on the video. Mr. Disrespect, one of the most recognizable Twitch streamers of all time. The Doc got into some hot water at E3 a couple weeks ago that ended up getting him banned on Twitch. The Doc's career kicked off in 2015 with H1Z1 being his primary game. His character was a parody of all the toxic, self-obsessed streamers and programmers in the scene, and his high production value and massive personality led to the rapid growth of his channels. During the PUBG and Blackout days, Doc skyrocketed to be one of the biggest streamers on Twitch, but that all changed at E3 2019. While doing his first ever in real-life stream of the event, Doc obviously had to take a bathroom break at one point. However, his cameraman followed him in, which was not only a violation of Twitch's privacy policies for IRL streams, but it was also a violation of California penal codes. That's right, Doc's Twitch channel was taken down, and it's currently unclear if the ban is temporary or if he is having any legal charges pressed against him. I guess only time will tell, but I'll bet you anything that the Doc will come back. He always comes back. He's the 2-time back-to-back champion, and when he does, he is probably going to explode again in popularity. And there you have it, my friends. Those are 10 of the biggest banned Twitch streamers on the platform. You guys let me know if I missed anybody that should have. יאללה. ביי.
I'm here now. I'm here. Where's he at? Oh gosh. There we go. That's a little 62 headshot, dude. That's a little 62 headshot. That's what I'm talking about, baby. That's what I'm talking about, chat. Sit down. Get out of my lobby. I am the master commander. Other toxic things, you know? It's weird hearing somebody say his gamer tag and we call him Jason. Right. I like to call him, I like Failing stuff. Failing sounds like so epic, you know? It's like, who are you? It's like, my name is Phalanx, first of my kind, conqueror of all of Fortnite. The only time you hear my name is the time you read off who eliminated you. I've killed the Koshekalan. I am the bane of all defaults, and I am the keeper of the 7 keys. But you can call it Jason too. That one works too. Whatever you want to call me. Yeah. All right. Well, we're set, dude. I got a lot of mats right now, and I'm feeling good. I'm all hopped up with Mountain Dew. Just kidding, guys. Don't drink Mountain Dew. Mountain Dew's gross. Mountain Dew is nastiness. Dr. Pepper's where it's at. Dr. Pepper all the way. I'm trying to quit that too right now, but it is so hard. Dr. Pepper's like that old friend, dude. Like, she's always there for me, no matter what, you know, except for in California, because California. Hey guys. מעניין. מסתבר שנכנסנו לרנקט. יאללה, סבבה. אני גם פה בדיוק מתחיל. הלו. כן. מה אחי, מה המצב? הבחור שלנו יצא. איפה הוא הלך? כן. הוא הולך לישון? כן, זה אני ואתה ברנדום. רגע, זה לא רנקט אפילו, אתה רוצה לצאת אליו? רגע, אני התחלתי גם רנק פה. מה שאתה רוצה? בוא נקפוץ את ה... היו כמה אנשים. יש פה מישהו? וואלה, וואן HP. שאתה מרגיז. פגעתי בו 28. פה. רייף, גם וואן שוט. זה ארנייד. כן, גמור. הרייף זאת שורת עלילה? לא, פטפיינדר. שמעתי את הזיפ אחרי, הוא ברח ממש קיצוני. נראה לי שהוא קרוב אליי, אבל... יש מישהו לידי. כן, זה פת. פה. פה. נוק. שמעתי שם מישהו מהמורון. שקבתי אותו לישון. יש פה עדיין אנשים באזור שלי. כן, אני שמעתי פה באזור הזה. אבל... אני שומע באזור הזה. בואו, אבל אני חייב... וואלה, זה בנדוטת פה. בפנים בתחנה.
אני מסמן לך את זה, יש שם מרמור לבל 2, קח אותו. שמעת? כן, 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 יש פה... Heavy ammo here. עוד פעם מצאתי סגול, לא משנה. כן, גם הוא מצא סגול. איכשהו אתה יצאת הכי מופסד. מה יש לי? I got a frag grenade here. Extended heavy mag here. מה שביקשתי רציתי. מה שביקשת, הבדואי יביא לך. צריך להביא? יש לי. לא, אני צריך R99, זה מה שאני צריך. יאללה, אז בדיוק כשמצאתי R99. תיח, תפרגן. למה אתה בא לידי? זה לא אתה, זה הדיאבלו הזה. מה זה? סתם, אני עושה לוט אחי, והוא בא לבית שלי. טריו, מה אתה רוצה? בטח, תביא. זרקתי פה גמול מה? פה R99 בבית. מה, הוא לקח אותו? איפה R99? לא, טריו מה? לקחתי אותו, כן. איזה רוצה הוא? שלא יבוא פה בבקשה. הרים לי את האייטם, או גם אחרי שעשיתי דיפס, אחי. אתה רוצה? יש לי 100, 200. לא. יש פה לייט, 40 כדור. אני אקח אותי. אני אביא לך אותם. Level 2. אני סבבה. PK פה אם אתה מעוניין. Peacemaker here. וואלה, מצאתי כבר, תודה. יש פה עוד לייט, עוד 80 כדור. אולי אני אחליף ל-PK, מה אתה אומר? וואלה, מה שאתה חושב. הוא לקח אותו כבר. אז זה רע זה. יאללה, בוא לקרב, בוא נלך קצת לקרב, אנחנו בסך הכל בקאז'ואל. כן, זה 7 סגודים נשאר. יש לך סקופ לתת לי? איזה סקופ? כפול 2, 1. וואלה, את האמת אני מיגול ב-R99. תראה מצד ימין שלך אם לא באים אנשים. מצד ימין לא, אבל מקודם היו פייריות שמעתי. אפשר לקחת פה את הזיפ, אם אתה רואה סקופ תגיד לי זה חשוב. יש כזה, ואני רואה שזה רלוונטי. יש... הם נראה לי באים לכיווננו. אחד שמה למעלה. לא, יש לו שילד טוב. סורי, אני צריכה דקה. ההוא מה הוא עושה, אני לא יודע. הופ, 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 אוי, לא, יש פה יותר מדי.
לך לטרדוף אחריי. אח שלנו אתה פה, קריס פול. כן, כן, אחי. קריס פול. Like this video, she on his rear end, and then the other woman does the same thing. It's really funny because I doubt they would have done this if they thought Ninja was still streaming. Yeah. What is wrong with you? I literally exactly that. She had text-to-speech on, and she had a pretty embarrassing donation. You will see exactly why it was so embarrassing. I won't help you clean your room, but I will help you right in the... That's actually disgusting. But thanks for the money. My dad was sitting right next to me. And did that. Oh my gosh. My dad. TSM Myth. Myth is one of the was out of the... Please, let me back in my drone. כמה זמן שאתה מסיים אח שלנו? עכשיו בערך. And welcome to Toby Talks Tech. My name is in fact Toby, and today we're going to talk some tech. In this video, I want to talk about one of my recent... It doesn't require you to install any specific drivers. It works on Windows and on Mac as long as you have a free USB port. Under the hood, the Blue Yeti contains 3 condenser microphones that you can configure in a variety of different patterns to capture sounds in all sorts of different situations. It has 4 distinct polar patterns to choose from. There's stereo, omnidirectional, cardioid, and bidirectional. At the bottom of the Yeti, instead of hairy feet, you will find a mini USB port, a microphone jack, and a standard threaded 5/8 of an inch microphone mount. On the front of the microphone, you will find the volume knob for the headphones, as well as a really convenient mute button, so you can very quickly turn on and off the microphone altogether. On the back, you will find the selector for the polar pattern, as well as a gain knob that allows you to control how sensitive the microphone is to sound. The Blue Yeti comes with a very solid, high-quality metallic microphone stand. It holds the microphone really nice. You can also flip the microphone over. So that's the specs of the Blue Yeti microphone. Let's talk about what all of that actually means in practice. First, let's talk about the polar patterns, because it might be a bit confusing if you're not really familiar with the concept. Right now, I'm recording directly into the Blue Yeti using the cardioid pattern. That means that the microphone will only pick up sound that is directly in front of the microphone. It's trying to cut out most of the sound that happens behind it. Now, you can still hear it a little bit, but that's also because the sound actually reflects off the walls and comes in from the front. But primarily, it's just focused on the sound that's going directly into the microphone. So this is great for podcasts or recording YouTube tutorials, which is what I use it for. So really a clear sound just from the front. Let me switch it over to stereo mode. And so now what happens is that as I move around the capsule, you can see that my voice is moving from the left to the right channel. So the microphone actually just records the audio from both sides, the right and the left, into the different audio channels. Let me switch it over to omnidirectional. So this is now omnidirectional, and you'll immediately notice a whole lot more echo, because now the microphone is configured to capture sound from all around it. And this is great for ambiences or concerts where you want to make the audience feel like they're right in the middle of it. So obviously you're getting sound from all around the microphone. You're also getting a lot of the echo. So this isn't really great for podcasting or anything like that. But if you just want to capture ambience environment, this is the perfect mode for you. Let's switch it back to cardioid. And immediately you can notice the sound is much clearer and it's much closer to just picking up my voice as I'm talking directly into it. However, quite often when you're doing a podcast, you may be interviewing someone. So there may be someone sitting on the other side of the microphone. And right now, the microphone actually picks up very little sound from behind. It's mainly just towards the front. But if you change it to bidirectional, my voice is still nice and clear, but now the microphone also picks up the sound in the same pattern from the back. So if someone was sitting on the other side of the microphone, nice. this would be great for an interview situation. This is now back to cardioid mode.